טוב, מה קורה? היום אני בסרטון ראשון שלי. אנחנו היום משחקים פורטנייט. בואו נתחיל קצת במבט אימונים. לא, בואו נתחיל כזה ברגיל. ראינו שאני רואה שיש דבר כזה כאילו כמו דבר כזה שלפי נראה לי זה כמו משיגים את זה, נראה לי כמו ממין שקלים כאלה שאפשר לקנות את זה ב1000 V-Bucks ולקנות את הסקין הזה. אז לי יש כולה 400 V-Bucks, אבל אני לא בטוח שבסרטון הזה אני אספיק. תראו, גם יש לי את הברול, לא את הברול, יש לי את הבטל פאס. תראו, אני עכשיו בחלק שלו. אז עכשיו אנחנו יוצאים. אנחנו אולי גם נשיג כמה מאלה. אנחנו נראה לי אולי היום נשיג את זה. אולי היום נשיג את הדבר הזה. תראו, חייב להשיג כמו כאלה חייב להשיג. תראו את הסקין הזה, מה זה שלד. טוב, יאללה, בואו נתחיל משחק של פעם. יאללה, בואו נתחיל. תראו, גם יש את הגרידי. תכלס כאילו מזמן. כאילו כבר מזמן יש לי אותו, אבל פשוט העליתי סרטון שאני עשיתי את הגרידי כי שכחתי. תראו, בואו נראה קצת השוק. יש כאן סקין כזה של ה-FNCS. את זה. את הסקינים האלה. וגם עוד סקין. ועוד. טוב, נכנס לנו כבר למשחק. אני שחקן אקסבוקס, כאילו למי שלא יודע. אני כאילו שחקן אקסבוקס. כשנסיים את הסרטון אני אולי אשיג אקספי ואולי אשיג גם כמה טירים. טוב, יאללה, אנחנו עכשיו עוד כמה שניות נתחיל משחק. טוב, בואו נחכה. הנה התחלנו. זה המפה למי שלא יודע. אני יצאתי כאן עם נגר. בואו נסמן כאן. זה כאילו גם המפה הכי טוב. גם הוא סימן כאן. אז נראה לי שהוא לא נגר. כאילו נראה לי שהוא טוב, אבל פשוט שם את הסקין של הנגר. בואו נאשר אותו רק ללובי. לא, אז אני לא אלחץ שם כי יש כאן הרבה אנשים. וגם אני לא אספיק לקחת נשק. לא! בבקשה, לא, אני אמות עכשיו סתם, כאילו. בשביל שאני 3, 2, 1, חזרתי. טוב, גם יש מצב שאני אקח כאן ווין. נראה לי עכשיו אקח פול בכוונה. מת. אל תנסה לשרוד כי אתה לא תצליח. היי, יש פה הילים. בואו רק נשים אותם.
אני חייב לנו קצת לחצוב. אני אקח את זה במקום זה. יאללה. יש לי גם אייר, אז זה טוב. וגם יש לי פאמפ. איזה שם למעלה. לא, בטעות חשבתי שהוא. שיט! אכל תינוק! שיט! 2, 1. יש הבן אדם על השרד. הוא לא נגע בכלל. שיט, תרגו אותו, פנשו אותו, רק שלא יפנשו עכשיו גם אותי. אני בורח מהעיר הזאת. הוא חזר, יופי. בוא קצת נחצוב, אני חייב לחצוב. אם לא אחצוב אז אני לא אסיים פה את המשחק. איפה? מה זה? איפה אתה ואיפה אני? מה? מי ששואל אם אני טוב אז אני סביר, אני לא טוב, אני סביר כאילו. הקרסתי. אבל אף אחד לא היה שם, איזה בסה. יש לי את זה. היי, מה יש לך? למה אתה יורה עליי? אני איתך בכלל. מה, אני לא איתך ולא ידעתי? שיט! בש, 4, 3, 2, 1. יופי, חזרתי. זהו, אני בורח. בסדר. לא, מה אני לוקח את זה במקום העיר? אין לי זמן, יאללה, אני רק פותח את הכדורים. יופי, ביי, לא. שהזון לא יתפוס אותי. אני בינתיים כבר נמצא. היי, לא. שיט, ביי. אני חייב את זה גם מתקיט. יופי. הלכתי ממהם. די, לא. בבקשה אל תלך לנוק עוד פעם. כי אני עכשיו לא במצב של נוק. לא, מישהו מפלש אותי מכאן. שיט! פילשתי. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יואו, טוב. בונה כזה סבבה. אני בונה גם סבבה. לא עכשיו טוב. ואני סביר. אני הולך לכאן גם, אולי אני אמצא כאן הילים או משהו. לא.
יו, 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 יש לי לוט טוב, יאללה. יו, יו. הם מפנשים אותו, לא, אני לא נותן להם. יופי. יופי, יופי, יופי. יופי. הוא מת. הוא מת לבד כאילו, אני גם לא יודע למה. לא! וואי. טוב, יאללה. היי, מה? למה הוא עכשיו? חשבתי שזה אני. יו, אמא'לה, הוא טוב. הוא סוחב לי כאן חצי משחק. צ'סט. נקרא את זה במקום הירח. כי יש לי כבר הרבה ימים. ולא כל כך חייב את כולם. תראו, אני נראה לי עכשיו מצליח טריפל. מה? למה אתה הורס? זוז, צא. תודה. זה מה, יש כאן מדקיט? יו, זה טוב. היי.
חוצב. יופי. היי. מפונש. הנה הוא עכשיו מפונש. לא, לא! גם. שיט, לא. הייתי הולך לחיפה. טוב, אני יוצא. לא, הפסדנו אבל טופ 4. זה גם טוב. למרות שהאלה הראשונים עוד, כאילו האלה, זה שהרגתי עוד ירייה אחת אני הייתי הורג טוב, אבל לא נורא. לא השגתי טיר? כן, השגתי טיר. נראה לי שהשגתי כמה. וואו, השגתי 3 טירים. אני אלך לקחת אותה מהברול פאס. 1 2 3 אנחנו עוד תראה אחד משיגים את הסקין. וכאן אני לא אתנתה, אני קודם כאילו אני רוצה לחסוך לו. אם עכשיו היה כאן ויבוקס אז הייתי קונה. וואו, כאן יש ויבוקס. הוא אומר להיות בברול פאס הזה מלא ויבוקס. וגם תחשבו שזה לא רק הברול פאס הזה, זה גם זה. וגם זה שבו אין ויבוקס. וגם זה שהוא יהיה על משימות. לא, זה עולה כסף. טוב, יאללה עוד תראה אחד, בואו נתחיל משחק. לא, הפעם בואו נראה לי נתחיל. הפעם נתחיל. בואו נתחיל את זה, את הסולו הרגיל. בפעם קודמת לא הספקנו לראות את כל השופ הזה. את כל השופ, אז בואו נראה. אנחנו הפסקנו בסקין הזה. הוא כזה יפה. הוא נראה לי.
אתם יודעים שהסקין מאוד נדיר? הוא לבד עולה 2,000, הוא נדיר. קניתי את הגרידי שהוא היה בשוק. למי שיש את הגרידי שעשים לייק ועוקב, וגם למי שאין, תכבדו בלייק ובעוקב. טוב, יאללה, אנחנו מתחילים משחק. מי אתה חושב שיש לי משתמש טוב, וגם מי שלא, שעשים לייק ועוקב. תכבדו בלייק ובעוקב, כי אין לי כל כך הרבה, אז יאללה, תכבדו. אני עכשיו מתחיל משחק עם זה. בואו קצת נגביר. לא, בואו קצת נלביך, כי אחרי זה לא ישמע. טוב, יאללה. תראו איך אני רוקד להם את הגרידי. היי! רציתי לרקוד איתה, אבל לא יצא לי. כולם אומרים שזה עיר טוב, שזאת. בואו נלחץ בצד. מצנח יפה. אני אולי עוד מעט אחליף סקין ומצנח. מה אתם אומרים? ללחוץ כאן או כאן? אני נראה לי אומר כאן. כי כאן גם יש הרבה טבע. יודעים מה? בואו נלחץ כאן. כי גם כאן הרוב אוהבים. זה גם המקום הזה הוא מה זה טוב. זה מקום טוב. רק אם יש פה רכב אז זה מקום טוב. אין רכב אבל לא נורא. בואו נראה מה הוא נותן. יואו, זה טוב. כן. וזה מה זה? בואו ניקח גם את זה. טוב, יאללה, ביי. תודה. לא, השגתי חצי ממה שבזבזתי. שמעו, אני מרגיש שזה משחק יותר טוב, כאילו, ממה ששיחקתי מקודם. מי שחושב שייתן כאילו לייק ובשר? היי, תני לי את זה. מה זה? חשבתי שזה בן אדם בא אליי עם פצצה. מי שבא אליי, אני נותן לו את זה ומעיף אותו. אני כבר הרבה זמן שיחקתי פורטנייט, אז אני כאילו, נראה לי שקצת... מי שרוצה לחבר אותי וכאילו, בגלל שאני משקיע מאוד ומחפש תכנים טובים, אז מי שאוהב את הסרטונים שלי, שישים פה לייק וסאב מהר. שימו מהר עכשיו לייק וסאב, אם אפשר רק... רגע, מה זה המפה הזאת? תכתבו לי בתגובות. לא! איך? אבל אני שמתי מדרגה. טוב, יאללה, בוא נתחיל עוד אחד. עוד 5 דקות בוא נסיים את הסרטון. כאילו שיסתיים המשחק.
שימו לייק וסאב מי שאוהב את התוכן הזה, ואם עכשיו יהיה פה 15 לייקים בסרטון, או 10, אני אעלה עוד סרטון כזה, ועוד תוכן כזה של פורטנייט, ואם אתם רוצים, אז אפילו אני אעלה פעם אחת ברול סטארס. אם אתם רוצים, תכתבו לי בתגובות מה אתם יותר רוצים. ברול סטארס 10, פורטנייט 15. לא, ברול סטארס 5, פורטנייט 10. לא, בואו נעשה... נפרח עם משהו קל. פורטנייט 5, פורטנייט 5, ברול סטארס 10. בסדר? טוב, יאללה. בואו נתחיל. אני קצת חוצב, כאילו סתם, בשביל להתאמן. כי זה גם אימון. יאללה, בואו נגביר קצת, כאילו לא שומעים כלום. הנה, עכשיו אתם שומעים יותר. בואו נלחץ כאן. מי שאוהב את התוכן, לייק וסאב. ובואו קצת למיך. 14. לא. מה, למה זה מצנח וזה גם זה גבוה? וגם זה לא נוטה לי לעשות. כבר 98? זה מהר יורד? מי מספיק לי לצנוח כזה מהר? שימו לייק וסאב. יאללה, ובואו נמשיך. הנה תיבה. צ'סט. מה עשיתי עכשיו? הנה, בואו נמלא את העיל עד הסוף, ואז כאילו ניקח אותו. היי! אין פה בניות, אני נראה לי כאן לבד עם איזה בן אדם. כי אני קצת שמעתי יריות הזה. מה זה? הגיע. טוב, בואי. צא, מהר. שיט, הפסדתי. טוב, נו יאללה. לא נורא. אז, טוב יאללה. אנחנו גומרים את הסרטון. מי שאוהב את הסרטון ורוצה את התוכן הזה עוד, שישים לייק ולרשום אם הוא אוהב את התוכן הזה בתגובות. באמת שהתוכן הזה נראה לי חושב שהוא מאוד טוב. מי שחושב כמוני מי שאוהב את זה שישים לייק. טוב יאללה ביי.